שלום לכולם, מסר 6, ספינת הטילים החדשה של זרוע הים עושה דרכה לישראל. בטקס ב-11 בנובמבר בגרמניה תעבור הספינה מידיים גרמניות לצוותים הישראלים שישיתו אותה בבטחה לנמל חיפה. שלב ראשון אחרי ההגעתה של הספינה לנמל חיפה יותקנו במערכות נשק חדישות ביותר. 90% מהמערכות הנשק הן בייצור ישראלי. כמו שאפשר לראות בתמונה הבאה, יש מסוק מתקדם מסוג סיוק שיכול לנחות בחלקה האחורי של הספינה, ולמעשה הוא נותן מענה נגד צוללות ונגד ספינות בטווחים רחוקים, וגם להגדיל את יכולת המודיעין של הספינה לטווחים רחוקים. הספינה יכולה לשעות בים יותר ממה שהספינות הקודמות, הסטילים היותר ישנים של חיל הים, ויש בה מערכות חימוש מתקדמות. לדוגמה, תכף נעבור על כל המערכות הנשק, אבל יש בה את הכיפת ברזל, הגרסה הימית של כיפת ברזל, ויש בה את טילי הרפון שנותנים ירי נגד ספינות, ירי טילי ים ים נגד ספינות לטווחים ארוכים. בנוסף יש לה את טיל הברק 8 שמהווה את מענה נגד התקפות על הספינה, כלומר הוא יכול לתת מענה נגד טילים ממטוסים שנורים לכיוון הספינה, טילים מהחוף וטילים מספינות שמשוגרים לספינה. עכשיו אנחנו נעבור על מערכות הנשק של הסער 6. בחלק הקדמי של הספינה יש את התותח 76 מילימטר, מקם אדיר, משפר את יכולות הגילוי וזיהוי של איומים לטווח של עד 250 קילומטר, הוא נותן מענה ימי ואווירי של 250 קילומטר, משגר טיל נגד רקטות, שזה בעצם הגרסה הימית של כיפת ברזל, טילי הרפון, משגר טילי הרפון, מוץ להטיית מקם, מנחת למסוק סיוק,